אני חושב שבעולם החדש הלקוח הקמעונאי הוא זה שקובע את הקצב, וכתוצאה מכך הכל הולך להיות דיגיטל ומובייל, ולכן הקצב הוא מאוד מהיר, קצב השינויים הוא מאוד מהיר, בעוד שבסביבת עבודה שאנחנו רגילים לעבוד בה קצב השינויים הוא מאוד איטי. אז האתגר העיקרי הוא איך לרתום את כל הארגון לעשות את הקצב, ללכת בעצם יותר מהר. בדרך מותר לטעות. וב-80-20 אנחנו יודעים שאנחנו 20% נתאם, 80% נצליח, וכל מודל האג'ייל בנוי על זה שאתה עושה משהו ומשפר, עושה עוד משהו ומשפר. ואם אתה כל הזמן תנסה לעשות את הדברים באופן שלב, הדבר היחידי שיקרה לך זה שאתה תבזבז המון זמן ולא תגיע רחוק. אנחנו בבנק לאומי עסוקים בעולם הדיגיטל והמובייל. אנחנו חושבים שהלקוח החדש מצפה לקבל שירות בכל מקום וכל זמן. במקביל, כמובן, שאנחנו צריכים להתייעל ולעשות יותר בפחות. עכשיו, הרבה פעמים ארגוני IT שהם כבר מאוד מבוססים וקיימים עשרות שנים, הם חושבים שהם בעצם חיים לזכות עצמם ויכולים לעשות הרבה דברים שלאו דווקא במוטובליין מביאים ערך וערך עסקי משמעותי. ואנחנו אמרנו לא. מבחינת סדרי העדיפויות, האסטרטגיה קודם כל צריכה לענות על ערך עסקי משמעותי בארגון. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו עובדים עם העסק, אנחנו שמים מדדים, ורק אחרי שאנחנו אישרנו את הציפיות של הלקוח שלנו ואת מה אנחנו הולכים לתת לו, אנחנו יוצאים לדרך. אני חושב שבצורה הכי תמציתית וברורה בשביל רעיון כזה קצר אפשר בעצם לתאר את המצב שבו המנמר נכנס לשנת 2014 כאותו מצב סיזיפי שהכרנו מקודם, רק שהפעם יש כלים יותר מתקדמים להתמודד איתו. מצב שבו מצד אחד הוא נדרש להתייעלות גם בגוף מערכות המידע שלו וגם ככוח מסייע בצורה מאוד משמעותית להתייעלות תפעולית בתוך הארגון, אפרופו הורדת הראש עד יעבור זעם והמצב הכלכלי שבו כולנו נמצאים כרגע, ומהצד השני הוא אמור לעבוד ככלי משחית, ככלי מאוד מאוד מחודד ובנוי היטב כדי לעזור לארגון לאתר את הזדמנויות הצמיחה, כדי לממש מנועי צמיחה, לאתר מודלים עסקיים חדשים ולממש אותם, לאתר נישות חדשות ולייצר בהם ערך עסקי אמיתי. והסיטואציה של החזקת המקל הזה משני הצדדים שלו היא מאוד לא פשוטה, היא מאוד קשה, אבל לא מעט גופי IT בישראל בשלוש שנים האחרונות הוכיחו, ואת זה אנחנו גם הצגנו היום בהרצאה, שיש דרך מאוד ברורה ומובהקת להצליח לבצע את הג'אגלינג הבלתי אפשרי הזה ולהתעלות בשני צידי המתרס. אנחנו יכולים להתגאות ב-IT הישראלי כי השלוש שנים האחרונות של מצב כלכלי מאוד לא פשוט, יותר ויותר ויותר גופי IT בארגונים גדולים וגם ב-SMB בישראל מוכיחים שהם מצליחים בצורה יוצאת דופן, בכישרון אמיתי, להביא את הסחורה מה שנקרא בשני צידי המתרס שהזכרנו מקודם, גם בעולם ההתייעלות והורדת הראש עד יעבור זעם וגם בעולם של השאת ערך עסקי אמיתי ואיתור וזיקוק ומימוש מנועי צמיחה לארגונים שאותם הם משרתים. המגמות הן די ברורות והן העסיקו אותנו מאוד בהערכת המנמרים השנה, וזה ההשתלטות של המרחב הדיגיטלי, ואולי ההגירה מתפקיד של קלאסי, מנמר קלאסי, מנהל מערכות מידע או מנהל מערכות מידע ראשי, למנהל דיגיטלי ראשי. והצורך להתמודד עם הרבה יותר ערוצי תקשורת שהיו קודם מצד אחד, זאת אומרת המנמר צריך להסתכל יותר החוצה ופחות פנימה, למרות שהוא לא יכול להזניח, הוא או היא לא יכולים להזניח את הזירה הפנימית של ניהול הטכנולוגיה בתוך הארגון. המנמרים תמיד היו במקום אולי הכי מורכב בארגון בגלל הדינמיקה של הטכנולוגיה, בגלל הדינמיקה העסקית, בגלל האופי העמוק והמהותי של מערכות מידע בארגונים, למנמר אף פעם, או למנמרית, שוב אני מזכיר כי יש לנו הרבה מנמריות מצטיינות היום במיוחד, לא הייתה פריבילגיה לנוח על זרי הדפנה. הסביבה היא מאוד דינמית והתפקיד לכן מורכב, כי הוא לא רק מורכב במהותו, הוא גם מורכב בזה שהוא מתמודד כל הזמן עם השתנות מאוד מהירה.